מוקדם בכתב צברת 49 נקודות. ראינו בסרטון שלובה אליהו היה החלוץ. גם בערוב ימיו קבע את מושבו בניצנה המדברי במרכז ההדרכה של קים. מה השאלה התנ"כית? מנהיג התנה את הסכמתו לייתר לבקשת אנשים מישראל רק אם יעברו חלוצים לפני אחריהם. חלוצים תעברו לפני אחריכם, בני ישראל, כל בני חיל. מי האנשים? 2.5 שבטים, ובן בן בחצי משה. ומה ביקשו הם מן המנהיג? יש להם עצמאות, והם ביקשו להישאר לשבת בני הירדן, בעטרות נכון הירדן, ומה חשבן בגלל את ישראל בו. אלא מתגוררת בנהריה, שלב מוקדם בכתב צברת 46 נקודות. לובה אליהו הוביל את הפרחת השממה בהקמת חבל לכיש והעיר ערד. כבר בתנ"ך נביא ניבא על בנייה מחודשת של העם ושיקום ההריסות. ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהן, והריסותיו אקים ובניתיה כימי עולם. מי הנביא? עמוס. וכיצד עמוס מתאר את השפע שיהיה באותם ימים? ונטפו הערים עסיס והגמרות תתמוגגנה. שבתנו.